אז מה קורה חברים, כאן דברו בסרטון חדש, והיום אני מנסה לשבור את השיא קילים שלי בוואן ואן לול. השיא קילים שלי כרגע עומד על 9 קילים, היום אנחנו ננסה לשבור אותו. מוזמנים בינתיים לפרגן בסאב, לפרגן בלייק וצפייה מהנה. ראיתי לפי הצפיות שאהבתם את הסרטון הקודם שעשיתי על הצ'יט בוואן ואן לול שהוצאתי, אז החלטתי להמשיך את הוואן ואן לול. תכתבו אבל אם הייתם רוצים שאני אעלה תוכן אחר, אם אתם רוצים שאני אמשיך עם הוואן ואן לול אבל בנוסף גם תוכן אחר. בינתיים נראה לי שאני אשאר עם הוואן ואן לול, אלא אם כן תגידו לי זה משהו אחר לצפות. בינתיים אנחנו קיל אחד, זה לא טוב, אבל טוב 13 זה אומר שיש לנו עוד הרבה אנשים לעבוד. טוב 3 קילים, טוב 11, זה מצוין. תקשיבו, אני מחליט לכם כבר מלא, בלי סוף. אני פשוט או לא מצליח להקליט, או שהסרטונים לא יוצאים טובים, או שזה פשוט לא מקליט לי. כן, אני הקלטתי עכשיו מלא זמן וזה פשוט לא הקליט לי. זה הסרטון מקודם ממש טוב, וזה פשוט לא הקליט לי, אבל בינתיים יש לי הרגשה שהסרטון הזה יצא הרבה יותר טוב. טוב, אוקיי. טוב, לא, אני לא מאמין. אתם מוזמנים גם לדרג בתגובות את המשחק שלי, מוזמנים לפרגן בלייק, כאילו, מה זה את המשחק שלי? איך שאני משחק. ניצחון 8 קילים, זה לא השיא שלי. השיא שלי זה ניצחון 9 קילים. אז אני צריך לעשות ניצחונים 10 קילים ויותר. זה יהיה לנו סרטון מאתגר, אפילו להגיע ל9 קילים שלי זה ממש קשה, הגעתי לזה אולי רק פעם אחת. ויש לי עוד הרבה רעיונות לסרטונים. יש לי עוד הרבה רעיונות לסרטונים. בוואן ואן לול. אני יכול גם לעשות לכם בברול סטארס או משהו. פורטנייט למען האמת אני לא יכול, אם הייתי יכול הייתי עושה כבר. אבל אני לא יכול. לא פספסתי. הצלחתי? איפה אתה? מצוין. הצלחתי. הרגתי. נמכר לך... מה? נמכר אחד טופ... 2 קילים טופ 7? זה גרוע. זה ממש גרוע. למה אני לא נוחת איפה שכל האנשים נוחתים? הנה יש שם איש סנייפר. איפה אתה חמוד שלי? חמוד שלי, בוא לפה. איפה אתה? יהיה מוזר. עוד אחד? לא, זה רק אני והוא. מה? 3 קילים. 3 קילים. באמיתי? טוב, אבל לגבי מה שקלטתי מקודם, אם זה מעניין אתכם, לא הצלחתי להגיע למטרה. פשוט לא הצלחתי, הגעתי לניצחון 8 קילים איזה 3 פעמים. לא נראה לי שאני יכול להצליח כאילו יותר מניצחון 8 קילים, במקרה הטוב ביותר 9. אבל בכלל זה לבדוק עד כמה אני יכול. אני מנחש שאני יכול הרבה, אבל זה דורש בינתיים ממני הרבה, אבל הרבה זמן. אם אתם מעריכים את זה, אתם מוזמנים לפרגן בלייק וסאב, מאוד יעזור לי. וכן, אתם גם יכולים לכתוב על תגובות איזה משחק אתם רוצים שאני אעשה, אם זה ברול סטארס, פורטנייט, או כל דבר שאני אעשה. רגע. יכול להיות שזה לא היה כזה טוב לנחות כפי של כל האנשים, בינתיים זה לא עוזר לי. עם 2 קילים טוב 9. יותר טוב מקודם, לא, אבל לא במשחק הראשון. בינתיים זה לא עזר לי. ואני גם בלי הרבה חיים עכשיו. גנבו לי כאן את כל הקילים.
זה לא היה חכם מצידי בכלל. וואי, אני אקום. לאן כל החוש כיוון שלי? נעלם. לאיפה כל האיים נשחק? אוקיי, יש כאן עוד אנשים. טוב, לא המלכים. זה בוט? NPC. בטוח NPC. אם זה היה שם איתי והוא כבר היה הורג אותי. אני כאילו לא כבר היה הורג אותי. אוקיי. בינתיים זה לא... אני לא מצליח. אני אנסה להביא לכם גם סרטון טוב, אבל בינתיים זה לא מצליח. אני צריך הכי טוב שאני יכול. וכן, נעשה נראה לי משחק אחרון, מה שיהיה. ואני חייב להצליח. אני פשוט חייב להצליח. אני לא יודע אם לענות את זה. אני לא יודע אם... כאילו, אם אני לא מצליח עכשיו, נראה לי ש... פשוט סרטון ככה. או ש... לא יעלה אותו, אני אחשוב בסרטון אחר. יש לי לא מעט סרטונים בראש, כבר אמרתי לכם. למה אני מתקף עליו? שנייה, אני רואה. טוב, כל אחד. עכשיו הפרקטיקלי. העונש שאנחנו מוות. רק איזה משחק, אני לא הורג אנשים במציאות חלילה. טוב, קדימה. איפה את? שתי קילים טופ 11 זה משתפר ממשחק קודם, אבל זה עדיין לא טוב. אני לא אומר שזה טוב. 3 קילים טופ 9 זה מדרדר. 4 קילים טופ 6 כבר, מה? למה זה יורד כל כך מהר? אין לי כוח לטבעות, כאילו, לשים אילים, שילדים, כאילו, רק במקרים שאני חייב. בעצם למה התעקשתי עכשיו על התיבה הזו? הרגע אמרתי שאין לי כוח אליהם. רגע, אוקיי. טופ 3, 5 קילים, 7 קילים כנראה אני אצליח להוציא מהמשחק הזה. בתקווה שאני עכשיו אצליח ולא... כן. שפתאום יקפוץ עליי איזה מישהו. זה באמת כאילו מה שאני הכי פחות רוצה שיקרה לי בסרטונים. כנראה שעם כל הטריילרים כבר סיימתי, כי... הקלטתי לכם גם מקודם, כאילו לפני שהקלטתי לכם וזה לא עבד מלא זמן, ופשוט המבחנים לא יצאו טובים. לא המטרה. מצטער מאוד, אני לא יודע עכשיו אם להעלות את זה. אני לא יודע. מה שאומרים, נעשה עוד משחק. נעשה עוד משחק. קדימה. בואו נקווה הפעם להביא כאן ווין. אתם יודעים מה אני הכי מקווה עכשיו? שאחרי שאני אעלה את הסרטון היום בטוח שאעלה את הסרטון, השאלה היא מתי ואיזה. אחרי שאני אעלה את הסרטון הזה למרות שלא ממש הצלחתי, כי לפעמים אפשר להצליח, לפעמים מותר להיכשל. וגם לפני הסרטון הזה אני הבנתי את זה שאני כנראה לא יוכל להצליח, אבל אני רוצה לעלות לכם סרטונים ואני גם רוצה לאתגר את עצמי. בינתיים יש כאן 3 אנשים, 4 אפילו, 4. אני עכשיו פורט לך רגילה. לא, אל תראו אחד, איזה אישה. די, למה כולם מפתים? למה רק אני לא יכול לפרוט? שאני אחרי זה אלך? לא, אני לא יכול לפרוט. לא, היא גנבה לי. לא מאמין. טוב, 8, 3 קילים. זה לא טוב לי. לא טוב לי בכלל, ותכף זה עומד לרדת. אוקיי, מצוין. טוב, 7, 4 קילים. אוקיי. בקיצור. אנשים אחרונים. יש, גנבתי לה. יואו! מטורף. זה מצב כרגע מטורף. מישהו לא הבין את זה עדיין. מישהו לא הבין שאני במצב מטורף עכשיו? אני לא יודע מה איתו. טוב, 3 קילים.
יש מצב אני שובר, אסור לי לא, ניצחתי. בוא, כן? הצלחתי. 10 קילים טוב אחד. 10 קילים טוב אחד. זה לא רבה שתבינים, תירשמו לערוץ, תשימו לייק, ויאללה ביי.